אני נגדך. כי עשינו את זה פעם אחת, ודאי, מספיק, אין צורך לחזור על בדיחות. למה? אולי אתה תנצח. אתה רוצה שאני אגיד לך שאתה הרבה יותר כישרוני ממני עם סקנדריז? אתה הרבה יותר כישרוני ממני עם סקנדריז. הנה, אמרתי את זה. אבל עם סטיב אני לא. עם סטיב? טוב, אני אנצח אותך. עכשיו, האם אני לא חושב שאני יכול תאורטית לנצח אותך בריברס מיין? אני חושב שאני מספיק טוב עם פיקה ואתה מספיק גרוע עם סטיב בשביל שזה יכול לקרות. זה לא. נו, אז יאללה, קח את זה. אבל אני לא רוצה, ואני חושב שהסיכויים שלי הרבה יותר טובים עם סטיב נגד פיקה שלי, לעומת פיקה נגד סטיב. לא, הם לא. אוקיי, אתה יודע מה? כהוכחה אני אנצח אותך 3-0. בסדר. אבל אם אתה מפסיד משחק, אבל אם אתה מפסיד משחק, אתה פשוט צריך לעשות פורפיט לכל הסט. רגע, עשית משחק היום? לא. גם אני לא. אז מישהו יפסיד משחק ראשון, או ששנינו. אבל כנראה זה יהיה אתה זה שתפסיד משחק, לא אני. בלי בוטן צ'ק. אוקיי, רגע, אז הסטנדרט של קום... זה בוטן צ'ק. אה, זה בטון צ'ק? הולי שיט. אני רוצה את היאן סטיב. אפטילט, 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 אפטילט. אוי, גיא ניצח את אלמוג, זה אומר שאין לי אוזניות. קיבל אמבה. אמבה זה כמו שיר שהכנתם. טוב, עידו, לא יודע, מרגיש לי שאני משחק טובה, אני אנצח אותך לפי דעתי. די, נו. מוגי, למ? מה למ? כך. מה? ויאן ניצח בלעשות SD מוקדם יותר. אה, גיא בעצם חייב לנצח את הטורניר בכלל. אבל, תקשיב, אני ישן לנו מלא בכוח חיים שלי, שבויפור מנצח את פנגו ואז עושה את פיקו דאבל אלימינג. זה יהיה אחד היפים. רופ הפסיד לפנגו. רופ. לפנגו? מתי? ראיתי אותם. לא, הוא הפסיד ליורי. לא לפנגו. ראיתי באוזר ג'וניור, נכון. יורי בטופ 8 מול גיא. יורי הגיע שמסכים. יש פנגו פיקוטרה, ואז פנגו ביאלוק, ואז פיקוטרה יורי. למה לא הייתי יכול להיות בפול הזה, ואז גם אתה בפול הזה, ואז לא להיות עם שלם. ואז רק להיות עם שלב פה. סתם, אני אנצח לך לדעתי. אולי מרס. בגלל שהטורנירים שלי תלוי בזה, אני אנצח אותך. פשוט מנצחים, כמו שמנצחים את פיקו ברגיל. אוקיי, ובואו נתרכז רגע במשחק שעומד מולנו. אוקיי, יש לנו כאן מריו נגד וומבו, מריו נגד אולימר. או, טריידמרק קומבו, אם זה יהרוג? שלום. לילה. או, הוא עשה טריפלה פיקמין. תמיד מצחיק אותי שהפיקמין יכולים לחטוף כאילו ג'אבלוק. או, הקיי פרג את הפיקמין, אשכרה. אחלה בקר שבעולם, לוקח את הסטוק הראשון. בינתיים המשחק הולך לטובת יאן, אבל שתי הדמויות מאוד אקספלוסיביות, אז הכל יכול להשתנות. הפרפל אפסמש לוקח את זה. או, זהו, וומבו עושה קצת דמג' אבל יאן מצליח לצאת ולפתוח בקומבו משלו. שני סגולים ולבן. ניסה להנחית בקר אבל יאן תפס אותו לפני כן עם האפסבי. או, פספס את הטק! הוא חוזר? הוא חוזר! אני חושב... והוא אפילו הצליח לשמור סגול אחד. אחד הוא ישר זרק כדי שיהיה לו אפ גבוה יותר, אבל את השני הוא הצליח לשמור. אוקיי, ג'אבלוק. והמשחק פשוט התהפך על יאן. אוקיי, דאונר עדיין לא לוקח.
זורק אותו רחוק. וואי, יפה שמרמבו שלך. או, אחלה לד שטראמפ. תופס את וומבו. מנסה לקרוא שם משהו עם הדאון סמאש. לא פועל, או, יקבל פאניש על האבי. אחלה פרי, אבל זה לא מספיק פריים אדוונטג'. או, אני חוזר את זה. אם לוומבו היה שם עוד פרפל, זה היה נגמר. זה היה כל כך נגמר. או, כמעט הצליח לתפוס את הארדודג' הזה, אבל בקושי פספס. אחלה דריפט מצד וומבו. אוקיי, מצליח לחזור מעליו. איזה פרי! עדיין לא הורג ב-159% וזה כבר יהיה אנטקבל. וומבו לוקח משחק ראשון. משחק מאוד צמוד. יש לנו כאן את המיקסר, אבל אני לא יודע מה הולך לזה. יש לנו כאן את המיקסר, אבל אני לא יודע מה הולך לזה. זה רק לנו. רק לנו המיקסר? אי אפשר להגביל. טוב, 1-0 לוומבינו. חאבת לי באוזן עם הפיוק הזה. צ'אט. צ'אט ג'יפיטי. למה טיפות בעד פיקו? זה הרס את הטורניר. אתה ראית אבל שגם אם אדום היה מנצח, לא הייתי רוצה להיות נגד אדום. אתה פשוט פחדן. תהיה נגד מי שתהיה ותנצח, זה הפואנטה. זה מה שאני מתכוון לעשות. היופי, אז די לבכות. אתה זה שתפסיד. בסדר, אם אתה אומר. אם אתה אומר, אני מוכן לנצח אותך. אוקיי, אם אני לא אומר. אני עדיין מוכן לנצח אותך, נכון יפה? אוקיי, עושה לו קרוסאפ עם הבקר ואז האף טילט. אוקיי, בוא נגיד ככה. אוקיי. אתה לא תנצח לי את הדמי. אפ פור דאונר. איכשהו בקצה של האפר, הוא עשה לו קליפ שם למטה. זה עוד, זה לא הצליח להרוג, אבל זה היה קרוב. 79% עכשיו על וומבו. תופס לו את הרול, אחלה כיסוי על ההרדודג' והאפי הזה ייקח. איזה פליי פייפה שזה היה. איך אני שונא ילו אפסמש? זה פשוט, ראית מכמה מאחורה זה תפס? עזוב, איך אני שונא ילו? ילו, באמת, אנשים לא מאמינים לי שאני אומר להם שזה האחד שאני הכי שונא. אני הכי שונא. הם כזה מו פרפל, ובאנשים אני מתכוון לפיקו. לא, זה ילו, ילו הוא הכי מעצבן ביניהם. פרפל כאילו, אוקיי, הוא חזק, אבל הוא הגיוני. כל הכבוד שיש לפיקו, הוא לא אנשים, הוא כמוני. אוקיי, עדיין לא הורג, אבל ינקן עם ליד רציני נופל מתוך הדאונר, הפעם לא תופס את הרול. עשה קלנק עם הסייד בי בעזרת בקר. זה לא פלנק, זה טרייד. זה לא היה טרייד, זה היה קלנק. וואו, יהיה פה שריט. ואז הצליח לעשות אפסמש בזמן, לקחת את הסטוק. או, זה מוות, כן, זה היה פיקמן כחול. אוקיי, וומבו צריך לשלוף כאן פיקמן מהכובע בשביל לגרום, בשביל להחזיר את המשחק הזה. כבר 66.9, נייס, אחוז על וומבו. אוקיי, ויאן כאן על אחוזים מאוד נמוכים, עם עוד סטוק ליד שלם. אהבתי נורא את הדילי הזה שוואמבו עשה שם בשביל לחזור לסטייג', קריקה את הטו פריים. אני דווקא מעדיף שבתור קומנטריטור תשקר ותפס אותו עם די-איי רע, בטח ניסה לעשות דריפט אחורה במהלך הבקר הזה. אחד אחד! איזה שונה מהמשחק שראינו קודם. יאן שלט בזה לחלוטין. טוב, זה אפי סטוק בסופו של דבר. נכון, בוא נראה עכשיו הם בקאונטר פיק של וומבו. אנחנו הולכים לסמשוויל. עכשיו, אישית אני לא חושב שיאן כזה טוב על המפה הזאת. אני גם לא.
אבל בוא נראה מה הוא מצליח לעשות כאן. היית הולך בכלל לעניין המפה הזאת. לפעמים כשהוא מנצח נגדי, אני לוקח אותו לשם ואז מנצח משום מה. למה אתה לוקח? אני לא לוקח אותו לשם, כאילו, לפעמים אני בוחר את זה בעצמי ולפעמים פשוט לא פוסל. ואז הוא לוקח אותי לשם. וואו! הוא היה צריך לעשות לו אבי, זה... אני ועידו מוצא את הכל. תגיד לסופר לא תומר שהוא עושה איתך. כן. מוגי, אני מנצח את איתו שלושה שפה. מה? זהו, כזה סופר לא תומר, הוא אמר שהוא מועדד אותי ואני צריך משהו שהוא קאנטר בלנס נגדך. אבל הוא אמר שהוא מועדד את פסאי אמיתי לפניי. אבל נראה. מוגי, מוגי, לצערי הרב, אהבתי להפריע שלך שיש לך לדבר על יום שיהיה נכון. רגע, מוגי, אני מנצח את איתו, נכון? בטח. אתה ועדי? למה לא? מה? כי גם אתה שחקן סקיבלות. לא. אה, אז בטח שקרה לך. וואו! הקטע הוא כשאתה עושה קלנק עם אולימר, אז בגלל שזה פרוג'קטייל, הוא בקושי מקבל לאג עם זה. ואז הוא פשוט יכול להעניש אותך על זה. וומבו איך שהוא שורד את זה? היאן כמעט הקף לו עשה לו ליפ פרסנט, ליפ פרסנט, פחות או יותר. כן, יאן שחקן אדיר וזה מרגיש לי שהרבה פעמים כאילו אנשים עושים לו קצת אנדררייט. למרות שזה כאילו הזוי, כי עם התוצאות שלו איך זה קורה, אבל כאילו אני רואה בפרדיקציות כזה... זהו, אנשים, זה מרגיש לי שאנשים כל פעם כזה איכשהו לא מוכנים לזה שהוא פשוט יגיע ויכבוש את הטורניר. הם אומרים, כן! זה הרג! מיקס אפ הדי-איי, וזה פשוט הורג! ב-77%, 2-1 ליאן. לא, 77% זה המטר. אני מטורף, אני מטורף. לא, אבל לא יודע. יש ליאן כמה אנשים שהוא לא מביס, נגיד פיקו. אני חושב שאני יכול לנצח את פיקו. קרא לי מטורף, אבל אני לגמרי חושב שיאן... הרקורד לא משנה, מה שמשנה זה הסט הבא. בסט הקודם יאן ניצח. רק אומר. בסט הקודם שלהם יאן ניצח. בדיוק. אבל יאן לא מנצח אותי לרוב. זה לא משנה מה קורה לרוב, זה משנה מה קורה הסט, ואני חושב... והסט זה גם... ויאן פשוט כל כך קונסיסטנט וכל כך טוב. כן, יאן באמת מורש. יאן לא, ויש שלום. כאילו, כרגע אני נראה בדרך כלל תוך 3, ועכשיו קצת הרמנו ליאן יותר מדי, אז בואו גם נדבר טיפה על וומבו, שגם שחקן אדיר. אנחנו כל פעם מחכים לברייקאוט פרפורמנס שלו. אגב, הוא חזר עכשיו אחרי הרבה זמן יחסית שהוא לא שיחק. עדיין די אקטיבי בקהילה, אבל לא ראינו אותו בטורנירים כבר כמה זמן. מה? מי? אתה? אוקיי, אבל אנחנו מדברים עכשיו על וומבו. אני חושב שניצחת כמה נומים, לא? תקשיב, היו מעט מאוד טורנירים שגדולים כמו הטורניר הזה. לפי ההגדרה הזאת גם אני לא תכף ניצחתי טורניר גדול. זהו. אז חזרה לוומבו, וומבו שחקן מאוד ייחודי, כאילו, רמנו, הוא היחיד שמשחק אולימר, ואולימר זה דמות מאוד ייחודית, אבל עדיין, כאילו... ראית, הוא עשה לו אפס משמע מהפלטפורמה, איך אני אוהב את השטויות האלה של אולימר. תפס אותו עם הג'אמפ אין, פשוט... החזיק אפס משמע, טען... ותפס לו את הנחיתה. אפ סמש, איזי, לא הרג? אוקיי, דאון סמש ייקח את זה. אפ סמש, אפ סמש. פורוורד מפספס אבל מצליח לתפוס אותו עם הבקר בנחיתה. זה לא משהו שרואים.
אוקיי, יאן פשוט ממשיך עם הפרשר צמוד צמוד עליו עליו, לא נותן לוואמבו לנשום, עושה פרי לאפסמש. אוקיי, מצליח ליצור קצת מרחב עם הפורוורדר הזה, אבל ישר מבזבז את כל הפיקמנים שלו, טיפה יותר היטלאג בעזרת הלבן, ופתאום וואמבו בהובלה ראשונה זה הרבה זמן, זה מרגיש לי. אוקיי, תופס אותו, תזכרו שכשהפיקמנים עליך זה גורם לקומבוים של אולימר לעבוד יותר טוב. גם לעבוד כל הקומבוים של אולימר לעבוד. בדיוק. וואו. אוקיי, עשה לו פירס לסופר ארמור הזה. יכול להיות שרק הפיירבול הזה עכשיו... זה הורג? כמעט. וואו! היה את הריד, אבל לא שם. אפי מוקדם מדי, תופס אותו עם אפר. פורולר זרוק אותו אוף סטייג', בקושי מתחלק לפרפל, דאונר פוגע בו, אבל לא הורג. וזה ייקח. למה היה נסע הירדות שלו? כנראה מסינפוט, כנראה הוא ניסה, לא יודע מה הוא ניסה, אנחנו הולכים לגיים 5. גיים 5, גיים 5 שרואים בינתיים, בטורניר. הגיים 5 הראשון. לא יודע, כן? כן. אשכרה. בוא נסתכל בעצם מה היה לנו עכשיו בטופ... בטופ 32. כן, 3-0, 3-0, 3-1, 3-1, 3-1, 3-1, 3-1, עכשיו יש לנו וולפו נגד פנגו. כנראה, באמת מעניין מה קורה עכשיו בוולפו נגד פנגו, אבל נראה את זה אחר כך. לא אותו פיץ שציפיתי לו. לא ציפיתי שאדום יעוף. לא ציפיתי שוולפו יביא. מה קורה פנסי? תהיה הכל טוב. נהנה כאן מהסט, תקשיב, איזה כיף הטורניר הזה, אתה לא מבין. חבל שאתה לא כאן. באמת חבל. וואו, איזה פאניק. פנסי, תאחל לי שאני אנצח את זה. כן, אתה יודע, נקווה שזה יהיה ככה הטורנירים העתידיים, אבל גם אם לא, זה כאילו, נחמד לדעת שאנחנו יכולים לפחות מדי פעם, כאילו, עם מספיק מאמץ, להביא אנשים. לא ראית את זה? לא, פספסתי, תסביר לנו, אני קצת סקלתי בצ'אט. הזוי, הזוי, מה שוואמבו יכול, מה שיאן יכול לעשות כאן. זהו, כן, הנר של אולימר לא התחבר אף פעם לדאוטס משלי. זה אכן היאן סים, הוא תמיד בוחר את זה. האמת היא, אני חושב שזה קצת עוזר ליריב. זה שם אותך במוד של, אוקיי, מריו טיים. לפחות לי זה עוזר ככה לפקס את המחשבות שלי על... עכשיו אני נלחם נגד יאן ונגד מריו. זה שהוא שם את הסים. ניסה להוציא אפסמש אבל וואמבו תפס אותו שם והפורוורדר הזה יזרוק אותו לאפסטייג 165 עדיין לא מת, מצליח לחזור, ניסה לתפוס אותו ואז יאן כאילו פשוט חטף את זה. אחלה SDI. וואו, יאן כל כך קרוב כל פעם עם האפסמשים האלה אבל וואמבו מחזיר את זה, הנר תופס אותו. יאן מנסה להוציא אפסמש, האם אפסמש יערוד עכשיו? נראה לי שכן, כמו גמבו כבר ב-102 ואולימר די קל. הוא עשה לו פרי, אבל זה לא מספיק. על הכל זה ככה הרבה צ'ארג' לא יהיה לך באמת כזה יתרון על פרי. אני חושב שהוא פשוט לא היה בפוזיציה מתאימה לטראמפ. אחלה נר, לא ראינו את זה אני חושב עד עכשיו. כן, כן, הנר הזה יש סיכוי לציין לו את המשחק. וסט. ניסה לעשות לו גראב כחול, האם גראב כחול היה הורג? יש סיכוי בכלל לא רע. יאן משחק מעולה. דוחף אותו אוף סטייג', המים האלה כל כך קשה להתעסק איתם, אבל הבקר הסגול הזה... לא! ואנחנו כאן בסטוק אחרון. תכף הווינר רן של אחד מהם מסתיים. סטוק אחרון, גיים 5. וואמבו עושה מהלכים, בוא נראה אם הוא יצליח לבנות את הליד. יאן זורק אותו אוף סטייג' עם הבקר, וואמבו מחזיר עם פורוורדר, לא מצליח להוציא קומבו. וואו, יאן כבר על 54, לאט לאט וואמבו בונה כאן אחוזים. אוקיי, אבל הנר הזה, יש סיכוי שהיה לו שם אם הוא היה מגיב בזמן איזה שקומבו. וואו, ממש צמוד. וואו, וואט דה
פרה! מה קרה פה? אני חושב, וואבו עשה אפסו של כיוון, אני לא יודע מה קרה. ג'אן בקושי התחמק מסמש של וואמבו ועשה אפסמש. לא יאומן, זה הולי שיט. גיים 5 מאוד קרוב, קלאץ' של יאן. כן, אחלה סט, ממש היה כיף. עכשיו יהיה אותי נגד פסאי, אז מקווה שתהנו. אנחנו הולכים, במקומנו יעלו מוגי וסופר אוטומר. נתראה בצד השני של המסך.